السلام عليكم الجميع ברוכים הבאים, שבת שלום. זה יום, אמנם מצב של מלחמה, אבל בכל זאת אנחנו רואים את התקווה, התקווה האמיתית. אי אפשר להתעלם מזה שבימים קשים אלה דווקא בחרו יהודים וערבים להיפגש, לדבר, לצעוק נגד המלחמה. והיה לפני כמה דקות ויכוח בו, מלחמה בעזה או מלחמה בכלל. אנחנו נגד המלחמה, אמנם האפקט של המלחמה נראה יותר בעזה, אבל אנחנו נגד המלחמה, נקודה. הרג אנשים, הרס מבנים מכל הצדדים, הוא דבר שאנחנו עומדים ומתנגדים לו. ואני חושב על כל השמועות שהופצו כאילו כאן רוצחים יהודים, כל מחרחרי השנאה שניסו לגרום לשנאה להתפשט, ללבות את הלהבות כאן. ואני רואה כמה יפה מקבלים אותנו כאן, כפי שמקבלים את תושבי כפר סבא בכל שבוע. סרבנות השלום של נתניהו וממשלתו מובילה לעוד מעגל ועוד מעגל של אלימות והרג והרס. לאן נגיע? עצור את ההפצצות על אזרחים, עצור את הכניסה הקרקעית. ראשי החמאס, הפסיקו את ירי הטילים על יישובי ישראל. והתקשורת, הראו מה שקורה בעזה, למה אתם מחרישים? מגיע לנו לקבל תמונת מצב מלאה, לא מצונזרת, לא סטרילית. הגיע הזמן לשפה אחרת, כלים חדשים שרואים בערבים לא אויבים אלא בני אדם כמונו, בעלי הבית כמונו. לא יהיה שקט כל עוד יש כיבוש. לא נשיג שקט דרך הכוחנות, דרך שליטה בעם אחר, דרך מאבק צבאי. אי אפשר להרוג את התקווה לחופש בהפצצות. כששמענו את ראש ממשלת ישראל אומר, נקמת ילד קטן לא ברא השטן, הוא רק שכח שהמשורר כתב, והארור האומר נקום, כי נקמה כזאת, נקמת ילד קטן לא ברא השטן. אנחנו לא רוצים, אנחנו לא מוכנים להתחרות עם השטן. כי אני שומע גם אצלנו במחנה לפעמים קולות של ייאוש. ואני רוצה לדבר על המיושים האלה ולשאול אותם, משבר של מה בדיוק אנחנו רואים כאן? אנחנו לא רואים משבר של השלום, כי לא היה שלום. אנחנו לא רואים משבר של תהליך שלום, כי גם תהליך שלום לא היה. אנחנו רואים משבר. אנחנו רואים משבר של הסטטוס קוו. אנחנו רואים ניפוץ של אותה אשליה, של אותה בועה, של אמונה, שאפשר יהיה לחיות נורמלי לגמרי בתוך ישראל, כשהפלסטינים חציים נמצאים תחת כיבוש בגדה המערבית, וחציים מסוגרים בכלוב הגדול ביותר בעולם בעזה. זה לא יקרה. אני רוצה לפנות לנשים בקהל ולנשים בכלל. לא נמאס לכן מהסכסוך הגברי המתלהם ארוך השנים? לא נמאס לכן? לא נמאס לכן לראות את בני אברהם למיניהם מדברים בשמכן או כובשים את אמהותכן? הרי עד עכשיו לא ראיתי עזתית אחת ששגרתי לסדרות, ואף לא ראיתי ישראלית אחת שהפציצה את שמי עזה. אך אני רואה הרבה שכול אמהי בשני הצדדים. נשים שמשלמות מחיר כבד בכל מלחמה, הן אלה הנשארות עם תינוקות בידיהן, נהרגות כשהן נושאות חיים ברחמן, הן נאנסות או נסחרות. אנו מהוות יותר ממחצית האוכלוסייה. די להרחקתנו מתהליך קבלת ההחלטות. אישה המביאה חיים לעולם הזה לרוב יודעת כיצד לשמור עליהם, למען כולנו, למען ילדינו, למען הדברים הטובים שיכלו ויכולים להיות, למען עתיד טוב לשני הצדדים,
למען סגסוג והתפתחות. בואו נשים יהודיות ופלסטיניות, נשמיע את זעקתנו. די לאלימות. צריך לעצור את מעגל האלימות המסחרר הזה. זוהי אחת מכמה וכמה עצירות יהודיות ערביות משותפות שבהם מניפים את הסיסמה של יהודים וערבים מסרבים להיות אויבים, את הסמאות של למען שלום, שוויון וצדק, ללא כיבוש, ללא גזענות וללא אפליה. העצירות האלה מאורגנות בדרך כלל ביוזמה של חדש ומאקי בשותפות של ארגונים אחרים. חבר כנסת מוחמד ברקי, יושב ראש חדש, בבקשה. הכיבוש הוא אסונם של הישראלים ואסונם של הפלסטינים. לכן מי שרוצה לחיות, זה לחיות ביחד, זה לא לנגב חומוס בטירה. זה לא רק לנגב חומוס בטירה. זה גם ובעיקר להיאבק פוליטית כדי שתהיה מדיניות אחרת בממשלה, במדינה הזאת. אני מאוד מעריך את ההתכנסות הזו, באמת מכל הלב. הדבר הכי קל בשביל היהודים כאן היו שיבלו את השבת בחיק משפחותיהם, יסתכלו על הטלוויזיה, אפילו לברוח לאיזה סרט מחוץ לקונטקסט. והדבר הכי קל לערבים היום שהיו יושבים בינם לבין עצמם או מבקים את מתיהם או מדברים כמה שאנחנו צודקים. אבל עצם ההתכנסות הזו של יהודים וערבים היא קריאת תיגר שאפשר אחרת. ואיפה השלטון במצב הזה? המשטרה כושלת באופן נחרץ לספק הגנה לאזרחים הערבים. המשטרה לא הניעה מהלך רחב ומקיף שמטרתו גם להגן על האזרחים הערבים וגם לעצור את הפורעים, ואת זה בדיוק היא חייבת לעשות. במקום זאת המשטרה נוהגת באפליה חמורה כלפי מפגינים יהודים וערבים. צעירים ערבים שמארגנים הפגנות נעצרים במעצרי מנע, וליהודים שמשתוללים בהתבטאויות גזעניות ואיומי רצח כלפי אזרחים ערבים ואנשי שמאל יהודי מסתובבים חופשי. כשאני עומדת פה ומחזיקה את היד של ביתי לילי בת השבע, כשאני מנסה לנקות אותה מכל האווירה המזעזעת, מכל הדיבורים האיומים, ממה שהיא שומעת בבית ספר, בשכונה, בסופר, מהשנאה, מהתיעוב, מהחומות של אנחנו והם, וכל הדבר הזה, כל מה שעובר לי בראש, שאחרי כל הזוועות האלה, היא כל כך מוגנת, היא כל כך שלווה בסופו של דבר. אני חושבת על הילד בן העשר, שאתמול כיפח את חייו בעזה, מה היה לו בחיים הקצרים האלה? שלוש מלחמות, פחד אינסופי, הפחד הזה מהטיל הזה שבסוף גם הרג אותו. והילדה הזאת, הילדה בת השבע, החברה של לילי, שגרה גם היא בסדרות, שיושבת שם, וגם היא, זה כל מה שהיא מכירה. את שלושת הזוועות האלה, את שלושת התקופות האינסופיות האלה של הזעקות, הוא לא יגדל יותר והיא תגדל לעיוות ולשנאה. הדברים האלה חייבים להיפסק. אנחנו מבחינתי, בוודאי שאנחנו כנשים, אני מצטרפת לקריאה הזאת, ערביות ויהודיות, מסרבות להיות אויבות. ואני אומרת לכם, כולם, כולכם, כל אנשי הפריפריה, פיונים בידי הסיוט, השנאה הזאת. הדבר הזה חייב להיפסק כדי שאנחנו נהיה אחרים, טובים. אנחנו רגע לפני התהום, הלוואי שנצליח לצאת משם ולהבטיח לאלה את התקווה שאנחנו חייבים להם, כי לעצמנו לא הצלחנו לייצר את זה. דבר ראשון, מי זה האנשים האלה המופצצים בעזה? בואו נזכור כמה דברים ששכחנו. כמחציתם הם אנשים שחיו כאן בשטחי מה שהיום ישראל לפני 1948. הם פליטים. רוב אלה שבין גילאים 40 עד 70 הם אנשים שבנו את רוב הבניינים בגוש דן ובדרום ישראל בשנות ה-60 וה-70 וה-80 כפועלים. שלא קיבלו את הזכויות שלהם. יש להם חלק גדול מהצד מלמטה ממה שיש לנו כיום למעלה. ואת זה חייבים לזכור. הסכסוך הזה לא נולד מהאוויר, והסכסוך הזה לא נולד בגלל חינוך רע, והסכסוך הזה לא נובע משנאה. הסכסוך הזה יש לו שורשים, וחייבים להתייחס לשורשים כדי לטפל בו. אנחנו מזועזעים ובצדק מהאלימות בין אזרחים בשבועות האחרונים. אבל האלימות בין האזרחים בשבועות האחרונים היא המשך לאלימות שהמדינה נוקטת באופן שיטתי כנגד המיעוט הפלסטיני בתוכה.
זו אלימות של הריסת בתים, זו אלימות של חנק תכנוני, זו אלימות של מניעת חיים נורמליים, זו אלימות של השמת אנשים בפינה כחפצים חשודים כל הזמן. אז חייבים לדבר על זה, חייבים להתייחס לזה. אי אפשר לצאת כנגד האלימות או לטפל באלימות בלי לגעת בזה. קוראים לי יונתן שפירא, הייתי פעם פושע מלחמה בחיל האוויר הישראלי, היום אני סרבן ותומך בחרם למען שני העמים, היהודים והפלסטינים. את השיר הזה שלמדתי מסבא שלי ומאימא שלי, אני רוצה להקדיש למוחמד זזה, שאתמול בלילה שוב נפצע מטיל חירורגי שפגע לידו. מוחמד נפצע מאוד מאוד קשה כשהוא שיחק מחוץ לבית שלו לפני 3 ומשהו שנים. בן דוד שלו אברהים מת מהפצעים שלו אחרי שבועיים. ובמשך 3 שנים המשפחה שלנו מעורבת בעזרה, בטיפולים, בבתי חולים, בשביל לשקם איכשהו את הגוף המשוסע והפצוע של מוחמד. אתמול בלילה הוא נפצע שוב מטיל חירורגי. אז אני מנגן עכשיו את השיר הזה לכבודו ואחר כך עוד שיר אחד. אני רוצה להגיד שבעצם מה שהביא אותי כאן זה הזעם שלי וזה הכעס שלי, וחשבתי שאם אני באה לכאן אני מפרקת אותו יחד איתכם, יחד עם אנשים שבעצם יש להם את אותם ערכים שאני מאמינה בהם. אני בטוחה שבעצם, זאת אומרת, זה לא איזשהו צריך לעשות איזושהי סימטריה בין הצפון, בין דרום הארץ לבין עזה. אני פשוט חרידה לכל ילד שהוא חרד נמצא בהסדרות ובאופקים, ויש לי קשר איתם והם חברים שלי, ואני חרידה להרס של משפחות. יש השמדת משפחות בעזה, וזה פשוט אין להבדיל, אבל הכאב הוא פשוט, הכאב פה אפשר פשוט לרפא אותו על ידי מחלקות לבריאות הנפש. הכאב בעזה הוא בלתי הפיך, כי אנשים נרצחים. והשיר האחרון זה שיר שבדרך כלל אנחנו רגילים לסיים איתו אירועים גדולים וחשובים. אני קצת שיניתי לו את המילים, ואני מזמין את כולכם להצטרף אליי, אם לא בשיר, אז בהמיה של המנגינה. כל עוד מכל היזע נותר רק תוהר גזע, צר לנו מאוד, אך איתכם לא נעמוד. וכל עוד כל העדר צועד אל המצוק, לא נשיר בשקט, כי עדיף לנו לצעוק. עוד לא עבדה תקוותנו, עוד חופשיה מחשבתנו, על חורבותייך עיר דוד יפציע המחר, שוויון זכויות לכל, מן הים עד הנהר. על חורבותייך עיר דוד יפציע המחר, שוויון זכויות לכל, מן הים עד הנהר. ודע לך קצין צייתן, שיש לנו פנקס קטן, ובו נרשום בכתב צפוף כל מאיכה וכל כיפוף. אז שלח עלינו גז ואש ותן לנו זרמת בואש, אבל ליבנו הוא עיקש, וחרם, חרם נבקש. עוד לא עבדה תקוותנו, עוד חופשיה מחשבתנו, על חורבותייך עיר דוד
יפציע המחר שוויון זכויות לכל, מן הים עד הנהר. תודה.